שלום לכם, אנחנו נלמד היום על עשרות שלמות, בואו נסביר. אז ככה, כתבתי לכם פה שיחידה זה דבר אחד, כמו ספרה אחת, טלפון אחד או שקל אחד. עשרת, מהמילה עשר, זה אוסף של עשר יחידות, 10 תלמידים, 10 ציפורים, 10 שקלים, אני כאן. עשרת שלמה זה 10 יחידות, למשל, כן? יש לי חבילה של 10 מטבעות, קבוצה של 10 תלמידים. וכאשר מדברים על עשרות שלמות, הכוונה למספרים 10, 20, 30, 40, 50 וכן הלאה. אז אני הבאתי לכם כאן 10 שקלים, אתם רואים? כאן 10 שקלים, וגם כאן יש 10 שקלים. זה אוסף של 10 יחידות, אתם רואים? יש לי פה יחידה אחת, יחידה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. נכון? אמרנו שעשרת זה אוסף של 10 יחידות. אז במקרה זה יש לי 10 שקלים. בואו נראה כאן, מה יש לי כאן. כאן יש לי 10 תלמידים. 10 תלמידים שהסתדרו בשורה, נכון? ויש לי כאן את ציר המספרים, אני רואה שכאן, עד כאן זה 10, נכון? ומכאן עד כאן זה עוד 10. זה אומר שזה 10 אחת וזו עוד 10. אז יש לי פה עד 20, יש לי 2 עשרות, רואים? כאן יש לי 10 תלמידים, אז 10 שלמה. זאת 10 אחת. כן? בואו נמשיך הלאה. השאלה הראשונה שלנו היא, מה שואלים אותנו? אני כאן, כמה עשרות שלמות יש במספר 20? ואני עניתי לכם גם את התשובה כדי ללמד אתכם. במספר 20 יש 2 עשרות שלמות, למה? כי 10 נכנס כמה? 2 פעמים בתוך 20, נכון? אנחנו יודעים ש10 ועוד 10, אני אכתוב את זה כאן, שווה ל-20. יודעים את זה? אז זה 10 אחת ועוד 10, יחד זה 2 עשרות. זה מה שכתבתי לכם כאן. אתם רואים? 2 עשרות שלמות. זאת התשובה. ופה הבאתי לכם למשל, אם יש לנו דוגמה, אם יש לנו קבוצה של 20 תלמידים ומבקשים מהם להסתדר בשורות של 10 תלמידים בשורה, כמה שורות יהיו? אז אנחנו רואים, מה אנחנו רואים? שיש לנו פה 10 תלמידים ויש לנו כאן עוד 10 תלמידים. יחד יש לנו 10 אחת ועוד 10 אחת. כמה זה? נכון, 2 עשרות שלמות. אותו דבר כאן יש לי עם המטבעות 10 אחת, ויש לי 10 שנייה, אז יש לי 2 עשרות שלמות. כמו על ציר המספרים שהסברתי קודם, יש לי 10 אחת, וכאן יש לי עוד 10 אחת. 10 אחת שלמה, ויש לי פה עוד 10 אחת. אז כמה עשרות יש לי פה? זה שווה ל-2 עשרות, נכון? צודקים. בואו נמשיך הלאה ונראה עוד שאלה, שאלה 2. בשאלה 2 אני נשאלת כמה עשרות שלמות יש במספר 23. התשובה לשאלה 2, 2 עשרות שלמות. 3 יחידות, זה השלוש הזה, הן השארית. יש לי פה 23, 23 שווה ל-20 ועוד 3. אבל 20 ועוד 3 שווה ל-10 ועוד 10, אני מפרקת את ה-20 ל-10 ועוד 10 ועוד 3. כמה עשרות אתם רואים כאן? כמה? 2 עשרות, נכון? הנה הם. ניקח רגע את הצהוב ונבהיר, הנה 2 עשרות, אתם רואים? 2 עשרות. אז הבאתי לכם פה עוד משל. למשל, בואו נרים קצת את המסך.
אם יש לנו, אני כאן, אם יש לנו קבוצה של 23 תלמידים, מבקשים מהם להסתדר בשורות של 10 תלמידים בשורה. כמה שורות שבהן יש 10 תלמידים יהיו? והתשובה, מי יודע? מישהו יכול להגיד לי? שתי שורות, הנה הם, שורה אחת ועוד שורה. מה יש בכל שורה? 10, 1. ובשורה השנייה, 10, 1. זה אומר 10 תלמידים, נכון? אמרנו שזה אוסף. אבל יש לנו 3 תלמידים שישארו בצד. במספר 23 יש 2 עשרות ויש לנו עוד 3 תלמידים שנשארו, הנה הם. הנה 3 התלמידים שנשארו בצד. וכתבתי לכם כאן כי במספר 20 יש רק 2 פעמים 10. ואם נוסיף 10 נוספת, נקבל כבר 30, נכון? וזה לא אפשרי, כי לנו יש רק 23 תלמידים. אז הבאתי לכם כאן 10 1, ועוד 10, ועוד 3 יחידות, אתם רואים? בודדות. בסדר? אני מקווה שזה ברור. אז להתראות לכם בשיעור הבא.